טוב, ברשות, אני לא, אני, לא, אני לא יודע מי, כי אני לא רואה פה מי נמצא, הרב מוישה, ראשי הישיבה, אני פשוט, מי שנמצא ברשות כולם, ברשות התלמידים היקרים, אה, ננסה להתמודד עם הסוגיות של קניין אישה, אבל תרשו לי לפתוח. בפתיחה לא הלכתית. בשבע ברכות שלי, ביום השביעי, הגיע קרוב משפחה, מי שהיה רב ראשי לצה"ל, הרב פירון, שהיה בעל תרבות אירופאית, ונתן דרוש שלם, שאין דבר כזה קניין אישה, זה ברית הנישואים. נאום שלם נתן. כשהוא גמר את הנאום שלו אמרתי, המשנה אומרת, האישה נקנית בשלוש דרכים, ואני קניתי את אשתי. ההתמודדות עם שאלת הקניין, אני מבין מדוע ההתמודדות, ובעולם השוויוני של היום, נוח לאנשים ליצור כל מיני תיאוריות להפקיע את יסודות הקניין, ואני חושב שמי שעושה את זה לא למד היטב בעיון את הסוגיות ולא הבין את זה. מה שאני אומר כאן, לא את כל הפרטים, אבל הרציתי את זה גם בפני משפטנים שדעותיהם רחוקות מדעות תורה וחיים בחשיבה חילונית, ואני חושב שמי שיקשיב עמוק יכול להבין את זה בכל uh, הבנה. הגמרא אצלנו בדף ב' עמוד א', שואלת, מה ישנה נהחא דתני האישה נקנית, ומה ישנה נהתם דתני האיש מקדש? את התשובה אנחנו נדון בה בהמשך באריכות. אבל השאלה האם, איך להתמודד עם שאלת הקניין. השאלה האם צריך לראות פה תפיסה של אבולוציה, וזאת תפיסה של לשון התורה, וחכמים בתבונתם שינו את הלשון והפרק השני מדבר על האיש מקדש או שאולי יש לנו חוסר הבנת בעולם הקניין. הרב שגר נקט בדרך האבולוציונית הזאת, אני חושב שהיא אינה נכונה. היא ברמה מסוימת מתייחסת לחכמים כחסרי אינטליגנציה. מדוע? כי אם אכן זוהי מגמת חכמים, אני לא מבין מדוע בפתיחת המסכת בצורה כל כך ברורה כתוב האישה נקנית. אם הגישה הייתה שצריך להסתיר את עולם הקניין, אז כבר בפתיחת המסכת רבי היה כותב, האישה מתקדשת, האיש מקדש, ככה על הפתח הוא הולך ושם האישה נקנית. ברור שמה שמטריד אותנו, ומטריד אותנו ובצדק, איך יכול להיות שמתייחסים לאישה בהחפצה שאנחנו קונים אישה? זה דבר שהוא מנוגד באמת פנימית, אני מעריך לכל מי שיושב כאן, אני חושב שזה מנוגד פנימית, מנוגד פנימית לכל אדם שיש לו איזושהי תפיסה אה, עמוקה יותר. אז עקרונית אפשר לצמצם את זה, הגמרא אצלנו בדף עמוד ב אומרת, אבק נעני דקני לי גופי, אישה דלא קני לגופי. אז אפשר לבוא ולומר, תשמע, זה שני קניינים שונים, ותכף נעסוק בזה בשיטת הרמב״ם ובעוד ראשונים, זה שני קניינים שונים. אני לא בטוח שזאת הדרך הנכונה, כי גם אם ברור שהגמרא אמרה בצדק שגוף האישה איננו קנוי, השאלה אם יש פה קניין. הנשיא מוולוג'ין ואני מביא אותו לפני הדיונים, כי הוא מדבר בו בשפה שאני חושב שהיא מאוד חשובה, בשו"ת משיב דבר, חלק ד', תשובה ל"ד, כותב כך: "אשר ביקש לבוא שנית בעניין קניין אישה לבעלה, מה היא, ולמה, ולאיזה תכלית נקנית. וזה דבר במכתב הקודם, ואשר מעלת כבודו הרע, מעתיק אותם במכתבו, דמין התורה הן, אין לאיש על אשתו שום קניין, קים ליישות בלבד". אבל זולת אישות אין לבעל שום קניין, ודברים ברורים הם. אני מדלג קצת. בהוכחה הפשוטה לזה, ממה שפשוט לחז"ל, דעל פי התורה, אין מעשה ידי אישה לבעלה. ומאין למדו זאת? וכי מבואר בתורה שכן הוא? הלא כתיב בה קניין כספו, כמו בעבד, ושפחה, ומנהלן שאין מעשה ידיה לבעלה. שוב אני מדלג על דברי הנציב. אלא הוא דבר ברור מושכל ראשון. ביטוי מאוד ראשוני, דבר ברור ומושכל ראשון, דמשמעות כי ייקח איש אישה ולמד דמסיימה הכתוב, ובעלה או ובא אליה. אז הנציב מצמצם אומר, אנחנו לא עוסקים פה במונח של שליטה על האישה, הבעל איננו שולט על האישה, הוא לא נמצא במצב הזה, אבל הנציב לא מפקיע את מושג הקניין. אני חושב שאם אנחנו רוצים להתמודד עם שאלת הקניין, ומה זה הקניין, אנחנו חושבים שעולם הקניין נולד בשוק, וזה מה שמטריד אותנו. אבל אני חושב שזאת טעות טוטאלית. עולם הקניין לא נולד בשוק, הוא נמצא כבר בראשית התורה, בפרק הראשון, והאדם ידע את חווה אשתו ותלד את קין. קין לא קראו לו קין, הוא נולד קין. ואכן, היה פה טרגדיה גדולה, שקין רוצח את הבל, אבל כל מי שיודע ללמוד ולא אעריך בזה את התורה בעומק, ברור שאם הקדוש ברוך הוא מוליד את קין והבל, קין והבל אלה שתי ישויות עמוקות שהיו צריכים להשלים את העולם. לא, במח... לא בכדי נולד קין והבל. וקין ביסודו, הוא שם עצום, קניין זה הקשר החזק ביותר. הוא, אפילו הקדוש ברוך הוא לא קורא לו קין, כמו שהקדוש ברוך הוא קורא ליצחק ובעוד מקרים. אלא מה? הוא נולד קין, הבל נולד הבל. כי קין, קניין זה אחד מן היסודות שיש לנו בעולם. זה נכון ששם הייתה הסתעבות, וזה לא הזמן כרגע לעסוק באותה שאלה גדולה של... קין והבל זה לא עניינים. אם ניקח אצל אברהם אבינו במלחמת ארבעת המלכים, מופיע מלכי צדק מלך שלם, הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון. ויברכהו ויאמר ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ. כלומר הקדוש ברוך הוא קונה שמיים וארץ. קניין זה מושג שנולד עוד לפני בריאת האדם ותכף נראה עוד לפני בריאת העולם בכלל נולד מושג הקניין. בשפה אחרת השימוש במושג קניין בשוק הוא שימוש מושאל מעולם הקניין שהוא דבר הרבה יותר עמוק. גם בדברים נאמר בפרק ל"ב על אדוני תגמלו זאת עם נבל ולא חכם הלא הוא אביך קניך הוא עשך ויחוננך בשירת הים נאמר תיפול עליהם ממת העפר עד בגדול זרחה ידמו עד יעבור עמך אדוני עד יעבור אנחנו יודעים שבפרק של שלמה המלך שמתאר את התורה שקדמה לעולם, שלמה המלך במשלי אומר, אדוני קנני ראשית דרכו קדם מפעליו מאז. אנחנו עוסקים בקניין, קניין זה דבר מאוד מהותי. אנחנו יודעים שבמסכת אבות, בפרק האחרון, פרק קניין תורה, חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו. כלומר, הקדוש ברוך הוא קונה. כל נקודת המוצא, עוד לפני שדנים מה זה בכלל לגבי קניין, זה פשוט טעות לבוא ולחשוב שקניין זה דבר מזלזל. צריך להפוך את השאלה. השאלה, לא למה אישה נקנית, השאלה מדוע החפצים קונים, מדוע יש לי השוויה בין עולם החפצים והעבדים והגמלים, והעבדים לעולם האישה. אבל עקרונית קניין זה דבר יסודי. אנחנו רואים חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו, ואלו אין תורה קניין אחד, שמיים וארץ קניין אחד, אברהם קניין אחד, ישראל קניין אחד, בית המקדש קניין אחד. והגמרא והמשנה מפרטת, תורה קניין אחד, ומביאה את הפרק במשלי שהזכרתי. נכתיב אדוני קנני ראשית דרכו קדם מפעליו מאז. שמיים וארץ קניין אחד שנאמר קומה אדוני השמיים כסי, וארץ אדום רגלי איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי פה המשנה בוחרת פסוק שאין בו קניין זה לא הזמן להתעכב על זה ואומר מרב ומעשיך השם כולם בחוכמה עשית מלאה הארץ קנייניך, כלומר העולם הזה הוא קניינו של הקדוש ברוך הוא אברהם קניין אחד שנאמר נכתיבה יברכה ויאמר ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ, ישראל קניין אחד, הכתיב, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עמזו קנית, וכולי. בית המקדש קניין אחד, שנאמר מקדש אדוני, קנון יועדיך, ואומר בתהילים, ויביאם אל גבול הר קודשו, הר זה קנתה ימינו. הרב הנזיר, בכתביו, השכיל להגדיר את זה בצורה משפטית, בצורה מדויקת מאוד. ואקריא את דבריו כי הדברים שלו מדויקים מאוד. הוא כותב כך, מהי המילה נקנית? מה פירושה, לפי השיטה האחת, היא בעלות ואדנות עליה. כי יש פה שאלה גדולה, לא יהיה לי מספיק זמן להרחיב את כל עולם הקניינים, מה זה קניין, לדוגמה דברי רבי יוחנן, שמורי ורבי הרב ליכשנין נתן לזה שיעור שלם פה, שגזל ולא התייאשו הבלים, שניהם אינם יכולים להקניס, זה לפי שינה שלו, וזה לפי שינה ברשותו, ומחלוקת בעל עמו במלחמות. בשאלה האם קניין זה שלטון ושאלה בקנייני גזלה או קניין זה עצם הדבר ועצם הדבר בלי שליטה זה נושא ארוך שלא יהיה לנו מספיק זמן לדון בו אבל הוא אומר אם זה בעלות ואדנות עליה האישה משועבדת ונכנסת תחת יד הבעל והשלטון בקניינים כמו השור והחמור אין עלינו לתת מושג גס וטמא כזה לנישואים וקניינים כפי השיטה השנייה קנייני האישה הם אמצעים להתקשרות נפשיהם זו בזו, כמו בשאר קניינים. כל הקניינים טהורים ועדינים מאוד. לחלק ולומר, פה ניגש לגישה הבריסקאית של החלוקה, שרבי סר זלמן, שאני אביא אותו בהמשך, נקט בדרך אחת. הרב סולובייצ'יק, בכתבים ש... שמביאים ממנו עם פי השמועה באיזה חוברת שהתגלגלה לידי הולך בכיוון אחר. לגבי מטלטלין וקרקעות, אני אדבר על זה בהמשך. אומר לחלק ולומר כי בקידוש הקניינים פיוטיים ובשאר מקומות פשוטים לא נוכל. כי קנייני קידושין נלמדים בגזרה שווה כיחה כיחה משדה עפרון. ואם הטעמים שונים נוכל לפרוח. כלומר הוא אומר לחלוקה הלמדנית שבו תחלק שמיד נעסוק בחלוקה המחלקת הזאת שנקטו בה כמה גדולי עולם שיש הבדל בין קניין קידושין לבין שאר הקניינים הוא שולל אותה בגלל כיחה כיחה, שמיד אני אעסוק בזה ביחס בין הסוגיה הראשונה לסוגיה בהמשך גם אם קנייני הקידושין ככל הקניינים פשוטים הנישואים והתקשרות האיש ואשתו שנוצרת בחופה חופה לא תיתן כל זכות על האישה שגם למותר הוא כי כבר היא שיגה בכסף או בחזקה כי אם תברא התקשרות תייחד לבביהם. אם נחזיק בשיטת הקניינים הפיוטיים, הוא הנחיל מושג מרתק. את הקניינים הוא קרא לזה, יש קניין של שלטון ויש קניין פיוטי. תכף נברר על זה. הקניינים ייבררו התחלה והתקשרות והחופה תגמריה. אם ברשיטה הראשונה הקניינים ייתנו זכות והחופה התקשרות, ברשותכם על היחס בין קידושין לחופה והסוגיה בדף ה, אני לא אעסוק, אני מניח שעסקתם היא שאלה מאוד מרתקת. בכל הסוגיה ברבונה, זה לא כרגע. אם נפש איש ורוחו תשתפכנה על דבר, דעתו תסמך ותסעד עליו. והדבר ייעשה לחלק מעצמותו המתפשטת. והאיש יחשבו לרכושו, הרי הוא שלו וקניינו. כלומר קניין זה הקשר החזק ביותר שיש. ולכן אני לא כל כך מהר רוצה לוותר על מושג הקניין. אם קניין זה הקשר בין קודשא בריך לתורה, אם קניין זה הקשר בין קודשא בריך לבריאה, אם, אם קניין זה הקשר בין קודשא בריך ולאדם, אה, ודאי היו רוצים שהקשר לאישה יהיה אותו קשר עצמותי כל כך חזק. ולזה הוא קרא בשפה שלו קניין פיוטי. הרב קוק באורות הקודש כותב, כל מה שהתגבר האדם ביותר בזיכוך הנפש, התביעה הזאת של ההשתוות לאור חיי העולמים כולם היא מתגברת בקרבו ביותר, והיא מתפשטת על כל מעשיו, דרכיו, תנועותיו וקנייניו, עד שאי אפשר הדבר שתבוא תקלה אפילו על ידי בהמתו. כלומר, יש פה פילוסופיה שלמה, של קשר בין האדם לבין הרכוש שלו. אנחנו יודעים, הגמרא בחולין אומרת שיעקב אבינו חזר על פחים קטנים, למה? כי צדיקים ממונם חביב עליהם כגופם, ויש אומרים יותר מגופם, שלא פושטים ידיהם בגזל. ישנה פילוסופיה שלמה נמצאת בספר מאה שילוח, וריב צודק כהן מלובלין בנה את הפילוסופיה הזאת, שהקשר בין האדם לחפציו הוא קשר עצמותי. אנחנו לא לומדים מסרת בבא קמא, צריך לדעת שבמסרת בבא קמא כל שאלת נזקי ממון היא שאלה ממש מרתקת וזה בכלל בכלל לא פשוט להעמיד את נזקי ממון רק על עולם האחריות של השמירה ונכנסים לשאלת גרמה החידוש בין נזקי ממון זה יחס בין האדם לבהמתו ומה שרומז פה הרב קוק ש... שתבוא דבר תקלה אפילו על ידי בהמתו אנחנו יודעים שאם הראשונים כמלאכים אנו כבני אדם ואם הראשונים כבני אדם אנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר ואנחנו מכירים את הירושלמי המרתק שהחמור שלו גנבו אותו והאכילו אותו דמאי והוא לא אכל בסוף החזיר אז אמרו לו לימדתנו רבנו שמאכילים את הבהמה דמאי מה אני אעשה לעלובה הזאת שמחמרת על עצמה ההשפעה והמרחב בין האדם לבין בהמתו זאת פילוסופיה שלמה אפשר להעריך בה מאוד אני יודע שאנשים שכלתניים כמו רב שלמה זלמן שלנו אותה מכל וכל אמרו לו יש הרבה ראיות לזה בסוגיות בבבא קמא אז הוא אומר מה אם יש הרבה ראיות לדבר לא הגיוני אני אקבל את זה אני אדחה את כל הראיות אבל במחילה אפשר להביא הרבה ראיות של מישור הנסכל ומעוד הרבה דברים ועם כל הערצתי לרב שלמה זלמן אני לא מסכים עם הגישה שלו שיש כל כך הרבה ראיות למשהו אז צריך רגע לעצוב ולומר אולי יש לי בעיה בהבנה של הדבר ו... ופה עומדת שאלה פילוסופית על היחס בין האדם לבין חפציו אני אקריא עוד פסקה בקיצור כי אני לא רוצה להתעכב בצד הפילוסופי אז אני רוצה להתעסק יותר בהלכות. הרב חרל"פ במי מרום על שמונה פרקים לרמב״ם כותב: אחרי שעניין האדנות הוא ממידת קונו, יש לעמוד על אופי הבעלות, על דברים הנקנים, שאינה בעיקר בשביל השתמשות שישיגו באמצעות הדברים הנקנים לו, אלא שעצם הבעלות הוא עניין נשגב ושלמות. כשם שהבעלות העליונה היא שלא לשם תשמישים. כלומר, יש בעלות שעניינם שלטון, עניינם פונקציונליים, ויש קשר עצמי, וזה אני חושב בשיא העומק עולם הקניין. לצורך העניין הזה, אני חושב שצריך לעמוד על, לפני שאנחנו ניגשים, על כל המבנה של הפרק הראשון במסכת קידושין במשנה, שהוא דבר מאוד מאוד פוגע. כל המבנה על שלושת היחידות שקיימות בפרק ושאלה יותר קשה והיא שאלת מקומה של מסכת קידושין במערכת סדר נשים ובמערכת הש"ס שתי השאלות האלה הן שאלות מאוד קשות שאנחנו צריכים לדון בהן אמירי כדרכו התייחס לכל עניין הסדר כעניין אסוציאטיבי בלשונו גלגול אצלנו בסוגיה בקידושין בפתיחה הוא כותב כבר ביארנו בפתיחת החיבור על זה הסדר, רצוני לומר סדר נשים עיקר עניינו בא לבאר ענייני האישות בכללו והם בענייני בית ראשון, מה זה בית ראשון? זה הקידושין והכתובה, הן בעניינו חורבנו כעניין הגיטין וסיבות הפירוד, הן בענייני בית שני רצוני לומר כעניין היבום והחליצה ועניין הסוטה. זה ממש דרשה יפה ויחס לבית היהודי כבית המקדש ויש להעריך בזה אבל זה לא פותר בכלל את סדר המסכתות כי בית ראשון זה קידושין וכתובות, בית החורבן זה גיטין ובית שני זה יבמות ו... ואפשר לומר סוטה אולי אז זה, זה, זה לא מתחיל לפתור את הבעיה חוץ מדרוש יפה של אמירי אין בזה פתרון לחלוטין לסדר המשנה יש לזה פתרון לתוכן סדר נשים. הרמב״ם בהקדמה למשנה כותב ונשארה השאלה למה אחר קידושין והייתה ראויה לקדם. זאת שאלה שכל ילד שואל למה מסכת גיטין לפני קידושין. אז הליצנים חסרי השכל הורים להקדים רפואה למכה וכל מיני שטויות והבלים שהם בלתשחט של הדיו והנייר. ברור שרבי היה לו עומק קצת יותר גדול מאשר שטויות כאלה. שואל הרמב״ם, למה איחר קידושין והתעריה לקדם? ומקומה ראוי לפני כתובות. ברור שהקידושין מקומה לפני כתובות. ואם תאמר שלא קבעה לפני כתובות כדי שלא יפסיק בין יבמות לכתובות, כיוון שהם עניין אחד, כן תהיה לפני גיטין, כדי שיהיה סדר קידושין, ואחר כך גיטין אחריה. התשובה שעשה כן חיקוי לסדר הכתוב, שדיבר בגירושין, לפני הקידושין והוא אמרו התעלה וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה ושילחה מביתו ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר ועם מה שנאמר והייתה לאיש אחר למדנו דרך מדרכי הקידושין כמו שיתבאר. העיקרון של הרמב״ם הוא עיקרון שאפשר להוכיח אותו מכל סדר המשנה שאחד הפרמטרים הגדולים לסדר המשנה זה תורה שבכתב רבי רצה לתת חותם של תורה שבכתב למשנה, אבל דברי הרמב״ם קשים מאוד, כי מה כתוב פה? כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו כי מצא בה בער דבר, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה ושלחה מביתו, ויצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. פלא שלא יתואר על הרמב״ם, איך הרמב״ם לוקח את הפסוקים, מדלג על החלק הראשון, ובזה הוא פותר. עמדו לפניי על הקושי הגדול הזה בדעת הרמב״ם, בחידושי מעריך, מופיע במשניות, הוא מביא בהקדמת תוספות יום טוב, הוא מביא את לשון הרמב״ם, ויש לפקפק על טעם זה. הרי כך מתחיל הכתוב, כי ייקח איש אישה ובעלה, ומין תיבת כי ייקח, ילפיהן קידושי כסף, ומין ובעלה קידושי ביאה, ואם כן קידושין קודמים בתורה. אבל נראה הטעם, כמו שכתב הרמב״ם בתחילת יבמות. שבי הרב תוספות יום טוב, שלכן שנה מסרת יבמות תחילה, מפני שזהו מצווה שבית דין מכריחים אותו לקח אישה. אם כן, גם בגיטין יש גט מעושה שבית דין מאסין. לקדש אישה אין מעשים אותו, כמו שכתב שם הרמב״ם. לכן שנה באחרונה. תשובה מאוד מאוד מעניינת. מאוד מאוד מעניינת התשובה שלו, שזה הולך מעולם הכפייה לעולם החירות. זה אחת הנקודות החשובות שנדון מדעתה ולא בעל כוחה, שזה אחד הדברים היסודיים. רצה רבי לשים את קידושין בסוף, מכיוון שזה כביכול העולם החופשי, החירות, זה הדבר הכי גדול. הוא אמר עם כל יפיות הדבר הזה, אני אינני מקבל את זה, ואני אסביר מדוע אינני מקבל את זה, כי אני חושב שאם כך זה הולך מהקל אל הכבד, כלומר מדין מעלין בקודש. אבל יש לנו כלל, ואני חושב שהכלל הזה הוא נכון, שביחס לסדר מתחילים מהקדוש יותר ולא להפך. זו משנה מפורשת בפרק העשירי בזבחים, כל המקודש מחברו קודם את חברו, וביחס לדין של מעלין בקודש, אני חושב שצדק הרב קוק בשיעור שהוא נתן בתרפ"ט, שיעור פתיחה למסכת בבא בתרא, שמעלין בקודש עוסק בתהליך, אבל כשעוסקים בסדר, וזה המשנה בזבחים, שבזבחים עוסקים בסדר, אין ספק שמתחילים בדבר הגבוה יותר, ואם בסדר נשים היה מתחיל בקידושין בגלל הצד של החופש, הייתי מקבל את זה. אבל זה לפחות פירוש יפה, דברי הרמב״ם צריכים עיון גדול, לי אין פתרון איך הרמב״ם אה, עשה את מה שהוא אמר. אבל יכול להיות שיש פה פתרון אחר. אה... מסכת קידושין, המשנה האחרונה במסכת קידושין, בפרק הרביעי, משנה י"ד, היא? רבי מאיר אומר לעולם ילמד אדם את בנו אמנות נקייה וקלה, ויתפלל למי שהעושר והנכסים שלו. שאין אמנות שאין בה עניות ועשירות, שלא עניות מן האמנות ולא עשירות מן האמנות, אלא הכל לפי זכותו. אולי מסכת קידושין, אנחנו יודעים גם בתורה וגם במשנה, וזה מופיע גם בגמרא וגם בראשונים, שיש סדר וסוף הסדר ותחילת הסדר יש איזושהי התקשרות ביניהם ויכול להיות שמסכת קידושין היא למעשה מהווה גם פתיחה לסדר נזיקין כמו שהפרק האחרון במסכת בר מציע הוא פתיחה למסכת בר בתרא וכמו בתורה זה מצוי בהרבה מאוד מקומות מה, מה עניין הפתיחה וזה מחייב אותנו להתמודד עם אה, עם הסדר של המשניות. אם אנחנו נסתכל במשניות של פרק ראשון בקידושין, אז למעשה המשניות מחולקות לשלוש חטיבות, אליבא דאמת לשתי חטיבות. יותר נוח לי להגיד לשלוש חטיבות, אבל אם אני אהיה הגון, הן לא מחולקות לשלוש חטיבות, מחולקות לשתי חטיבות. המשנה הראשונה בלבד עוסקת בקניין אישה. אמנם זו מסכת קידושין, אבל, ואנחנו עוסקים בעיקר בעניין הזה ב, בלמדנות שלנו, אז העיסוק היתר ודאי בתשעת דפים הראשונים שלמדתם עד עתה, זה ודאי עוסק בקנייני אישה, אבל אם אני לוקח את הפרק, מבחינה כמותית, המרכיב של קידושי אישה, של קניין אישה, הוא מאוד דל. הוא בסך הכל רק המשנה הראשונה. רק המשנה הראשונה זה האישה נקנית. אחר כך יש קניין עבד עברי, קניין עבד כנעני, ברשותכם אני לא קורא, אתם מכירים את המשנות בעל פה, קנייני בעלי חיים, קנייני קרקעות מטלטלים, ואחר כך עוברים ליחידה של חיוב מצוות האב על הבן, הבן על האב, וחיובי גברים ונשים במצוות. וזה באמת פלא, מה אתה רבי, מה, איך אתה מנגן את המשנה בצורה כל כך מבולגנת, ואפילו בצורה כל כך פוגעת. מה אתה שם את האישה יחד עם עבדים ושפחות וכל הדברים האלה, דבר שהוא לא מתקבל על הדעת. אם אני אנתח את סדר המשניות בקניינים, כפי שקראתי לזה אה, אה, יחידה אחת קניינים, אליבא דאמת צודק הנזיר שקניין אישה ושאר הקניינים נמצאים ביחד, הן מצד פשט המשנה, הן מצד פשט הגמרא שמיד נעסוק בה בידר פירוט, אף על פי שאני אה, אלך גם לגישה המחלקת. אם אני אבחן את הקניין על פי השלטון, על האישה אתה שולט הכי פחות. על עבד עברי, קצת יותר. עבד כנעני, עוד. בעלי חיים, שולט יותר. אמנם לא לגמרי, אנחנו יודעים שבעל חי זה לא פשוט אתה חצי עבד בשבילו. אנחנו רואים את כל האנשים שהולכים אחרי כלביהם כל יום ומבטלים את זמנם. זה לא פשוט להיות עבד לבעלי חיים, אבל בכל זאת יש איזשהו שלטון על בעל החיים. קרקעות, אה, אתה ודאי שולט עליו, הקרקע גם לא נגזלת, אבל הקרקע... על מה אתה שולט הכי הרבה? על מטלטלים, שזה נמצא בסוף. אז אתה יכול לבוא ולומר שיש פה איזשהו סדר של עלייה, שזה נמצא בסוף. אבל כפי שהקדמתי, שבפשט המשנה בזבחים, אינני חושב... שהדרך הזאת היא נכונה. מדוע אינני חושב שהדרך הזאת הנכונה? כי אם עוסקים בסדר בין דברים, סדר זה כמו המשנה ביחס לדמים בקורבנות, שהולכים על פי הקורבן בעל הקדושה הגבוהה יותר. ולכן אם נדון על שאלת הזיקה בין האדם לבין החפץ שיש לו, שהוא בעלים עליו, דרך אגב גם המונח בעלים הוא מונח טיפה בעייתי. הנביא הושע אומר שלעתיד לבוא לא תקראי לי עוד בעלי כי אם אשתי. הבעלות יש בזה באמת משהו של שלטון ולא סתם חז"ל לא השתמשו במילה בעילה כפי שמופיע אצל גויים כפי שנראה מה שיש בירושלמי בקידושין אלא השתמשו דווקא במילה ביאה והמילה ביאה היא מילה מאוד מעודנת והיכן היא עוד מצויה ביעה. המילה ביאה המילה ביאה מצויה בעוד מקום המילה ביאה מצויה בבואכם אל מועד בגישתם אל המזבר לשרת או בבואם אל אוהל מועד שמופיע פעמיים הן בבגדי כהונה והן ב... בקידוש ידיים ורגליים המונח ביאה הוא מונח של לבוא אל הקודש והם לא השתמשו במילה בילה ואנחנו בגלל השפה הדלה שלנו משתמשים במילה בילה חז"ל ידעו לדייק בלשונם ודיברו על ביאה ולא דיברו על בילה וזה לא סתם מילים נרדפות שיש לנו בין המילים האלה. ברור שהזיקה העמוקה ביותר היא הזיקה בין אדם לאשתו. אנחנו יודעים שבני אדם מתקשרים גם, בוודאי לבני אדם, גם לעבד עברי, גם לעבד כנעני. אנחנו יודעים את טבי עבדו של רבן גמליאל. ברור שאדם מפותח, יש לו קשר לאדם כאדם. אנחנו יודעים גם את הקשר העמוק שיש בין בני אדם לבין בעלי חיים. יש קשר. יש קשר בין האדם לבין קרקע. הסדר הוא, בסופו של דבר, על פי רמת הזיקה. ורבי רצה ללמד אותנו, לא סתם הוא הכניס את פרשת הקניינים לכאן. רבי הכניס את פרשת הקניינים לפרק הראשון בקידושין, על מנת לומר לך, קורת הגג של עולם הקניינים הוא לא השלטון. קורת הגג של עולם הקניינים הוא הזיקה בין האדם לבין חפציו. זאת הייתה מגמתו של רבי בסידור העניינים האלה. היחידה השנייה זה מצוות האב על הבן. אני חושב שמי שיש לו תפיסה עמוקה שיש איש ויש אישה ויש מדבק באשתו והיו לבשר אחד בין הפרשנים על מה מדובר, ברור שהילד הוא הקשר הכי עמוק שיש ולכן הפרק בנוי פה לתלפיות. אנחנו לא מוותרים על עולם הקניין, וזה העניין של מצוות האב על הבן והבן על האב, ומצוות התלויות בארץ שכל יסודם זה הזיקה בין האדם לבין הארץ, ותכף נדבר על קניין אישה שנלמד מקניין מערת המכפלה, ולא בכדי. והמשנה האחרונה עוסקת בעולם הבא. למעשה הדרך לקנות את העולם הבא וכל הפרק הזה עוסק. יש עוד להאריך בחטיבה השנייה, אני לא יכול להאריך כי זמננו דל ואנחנו לא יכולים להאריך בדבר הזה יותר מדי, אבל ברור הדבר הזה. אני אוסיף עוד משהו הלכתי. כידוע לכם, דרך אגב, אנחנו צריכים לדעת שגם בתורה יש "לא תחמוד אשת רעך ועבדו וחמת, ועמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך", שזה בוודאי מוביל אותנו Uh, לעניין הזה. כולם מכירים את דברי האבן עזרא שקשורים לדבר הזה מאוד. Uh, דרך אגב, הפני יהושע בדף כ"ט אומר משהו מאוד מעניין. כותב הפני יהושע שהרבה פעמים בהבלעת הלשון הוא עוסק בענייני הסדר בברק יוצא דופן. כותב הפני יהושע, ועוד נראה דרבנו הקדוש, לאחר שסידר כל קניינים שבעולם במה נקנים, ושיש חילוק בכמה דברים בין קניין האיש לקנייני האישה. כגון דרש מחלטין ובין עבד לאמה וכל זה בקנייני העולם הזה חזר לפרש קניין העולם האמיתי ולעולם הבא שאינו נקנה בשום דבר מהקניינים הקודמים שקונים קנייני העולם הזה אלא בשכר קיום המצוות אני חושב שזה דברים ממש ממש אה, הם, אה, נפלאים מאוד בתוך כל העניין הזה. אני רוצה להוסיף משהו הלכתי. אתם יודעים שיש היום נישואים אזרחיים, ובוודאי לא אדון בשאלה הגדולה הזאת. יש מחלוקת גדולה בין הפוסקים, האם נישואים אזרחיים מחייבים גט או לא מחייבים גט. רוב גדולי הפוסקים חושבים שנישואים אזרחיים אינם מחייבים גט, בגלל שהרוגד שובר אמר משהו משונק וכולם פחדו ממנו, אז לכן מצריכים גט לחומרה, אף בית דין לא מצריך גט כאשר יש עגונה. למה? כי מוריי ורבותיי, נישואים אזרחיים, זאת יצירה שונה בתכלית מקניין אישה, מקידושין על פי תורתנו הקדושה. הבדל שמיים וארץ, אין שום דמיון. יכול להיות אדם שחי עם אישה בנישואים אזרחיים בכבוד הדדי, בהסכם הדדי יפה, אבל זה לא קשר עצמותי. לכן אין ספק שמבחינת האמת, נישואים אזרחיים אינם צריכים גט. הם לא יותר מפילגש. ברור לי שהם לא צריכים גט נישואים אזרחיים. אין ספק, אם משה פיין פסק ככה, אם חיים מויזר פסק ככה, רוב הפוסקים פסקו ככה. בגלל הפחד מהרוגי צ'ובר הם יצריכו מלכתחילה גט. אבל לא צריך. כי באמת קניין אישה זה הקשר העצמותי הכי גדול. אני יודע שתבוא השאלה הבאה, למה שהיא לא תקנה אותי? אני מכיר את כל השאלות המודרניות האלה, עם הנקונה, ואז הם רוצים שיהיה טנגו. שגם היא תקנה אותי וגם אני אקנה אותה. אם גם אני אקנה אותה וגם היא תקנה אותי, א', זה לא קניין. זה נישואים אזרחיים. היה פעם אחת שהרב מנחם פרומן, זכר צדיק לברכה, סידר חופה לזוג, שאיזה בחור התחתן עם בחורה חילונית, והיא רצתה לתת טבעת. הוא בא לשאול אותי מה לך. אמרתי לו, אם אתה תיתן טבעת את חלק מהטקס, אני אודיע לכולם שברכת ברכה לבטלה, שהקידוש הם לא תפסו. ואני אתיר ממזירים. עכשיו הוא היה איש קפדן מאוד אה, בהלכה, הגעתי לאותה חתונה ושמחתי שלא סידרתי, והוא בלי חשבונות. נגמרה כל החתונה. עד כאן הטקס ההלכתי, עכשיו הכלה רוצה לתת מתנה לבעלה, בלי חשבון, בגלוי, ככה, בצורה ברורה. ברור לי שמי שנותן, ואני לא מסכים שאם זה מתוכנן וזה אחרי, אז לתפוס לשון ראשון, כי אם זה מתוכנן, הקניין מעיקרו הוא לא קניין, וזה בכלל לא תופס שום דבר. אין, ב, אין בזה שום תפיסה של קידושין אם, אם, אם עושים את שניהם כחלק מהטקס. ועדיין זאת שאלה, ולכן אני רוצה לדון, כי היא שאלה מהותית, בשאלת מרכיב האישה ביחס לקידושין, ואני חושב שתפיסתו העמוקה של רב חיים בהלכות שטרות, היא נותנת לנו בסיס עמוק להגדיר בצורה מדויקת מאוד את תפקיד האיש ואת תפקיד האישה ביחס לכי ייקח וזה תכף נדבר בהמשך השיעור. כידוע הסוגיה הראשונה בבאב בתרא אין בה שם של אף אמורה וכבר רב שריר הגאון באיגרתו כותב שזה רבנן סבוראי וזה הוביל לשתי גישות. גישה אחת שבגלל שזה רבנן סבוראי אז אפשר לדלג על זה נקרא את זה מהר זה, זה סוגיה של זה, רב שרי הגאון כותב נקטינן מן הראשונים דגמנרדיה אישה נקנית בשלושה דרכים תתניל ברישה אה, מנהלן כולו אינן פרוקי וקישויי דמטרצי בגמרא רבנן בתראי סבורי תרצינו וקווינו אני חושב שגם מי שלא יודע את רב שרי הגאון רואה את זה בעליל הן מצד הסגנון הן מצד הכפילות של כי ייקח שנמצא בהתחלה ואחרי זה נמצא בצורה מאוד מובנית בהמשך כאשר דנים במקור הדין לקניין כסף לשם מה צריך שזה יהיה פעמיים גם בדף ב' וגם אחר כך ברור שיש פה שתי סוגיות וזה הרמב"ן בחידושים שלו אצלנו בקידושין כותב בצורה מאוד ברורה מצינו בתשובות הגאונים דקול החוויה דאך סוגיה דאך דבתר הוראהו אומר רב הונא גאון מסורה איתני לב ואפילו אחי טרח נא להי לפירושה ולמביא יפרח ותרוצה דגמרא דרבנן סבורי דבקאי אני חושב שהוא מלמד אותנו שלא צריך להתרגש מזה שרבנן סבוראי, עם ישראל קיבל את זה, המחויבות שלנו לש"ס והמחויבות לרבנן סבוראי היא מחויבות זהה. ולכן יש מקום לדון בעניין הזה בצורה מאוד עמוקה. בואו ניגש לגמרא, שהגמרא אצלנו בדף בית עמוד א', היא שאלה את היחס בין הפרק הראשון לבין הפרק השני מבחינת הלשון. מה מה הגמרא אומרת? הגמרא אומרת לנו ככה: "מה ישנה החא דתני האישה נקנית ומה ישנה הטעם דתני האיש מקדש?" עונה הגמרא משום דקבאי למי כסף בגלל שרצו לשנות כסף, וכסף מנעלן גמר כיכה כיכה משדה עפרון כתיב אחא כי ייקח איש אישה כתיבתם נתתי כסף הזה לקח ממני וכיכה יקרא קניין יכתיב השדה אשר קנה אברהם אי נמי שדות בכסף יקנו זה אצל ירמיהו. שואלת הגמרא ונית נאטה מה קונה? מעיקר איתה נלישנא דאורייתו לבסוף אתה, דה רבנן. דרבנן. ומאי לישנא דרבנן דאסר לה אכולי עלמא כהקדש. כפי שאמרתי יש שני לשונות ואנחנו זקוקים לשני הלשונות. אנחנו זקוקים גם לעניין הלשון של הקניין וגם לעניין הלשון של הקידושין של לשון חכמים. תוספות בדף ב עמוד א שואל, ואם תאמר ומה צריך לכל זה? לא היה צריך לומר אלא כסף יקרה קניין, דכתיב נתתי כסף השדה ככה ממני, וכתיב השדה אשר קנה אברהם. עונה תוספות ויש לומר דוואחי לא אוסגי, דניה דכסף השדה יקרה קניין, כסף דאישה לא יקרה קניין, דכר צריך להביא ראייה, דאותו כסף דגמרינה אישה מיניה איקרא קניין. אנחנו רואים שיש פה עניין מאוד מהותי. תרשו לי, שלא כדרכי, להביא מקור מאוד מהותי לגבי העניין של הלימוד של כיכה כיכה משדה עפרון. השאלה באמת, מה הסיבה שרבנן סבורי סידרו ועשו את הגזרה שווה של כיכה כיכה משדה עפרון? ואני אשאל שאלה, הרי אנחנו יודעים שרש"י אומר ש, שגזרה שווה, אין אדם דן גזרה שווה מעצמו. דרך אגב, בכל הש"ס, כמה פעמים כתוב אין אדם דן גזרה שווה מעצמו? כמה פעמים? זה פעם אחת כתוב, וזה בכלל לא פשוט. אין ספק, ויש הרבה ראיות שהרבה מדרשו של רבי עקיבא בתנאים דרשו גזירה שווה, הרמב"ן התמודד עם השאלה הזאת, רוב סוגיות הש"ס מראות שאפשר לגז... לגזור גזירה שווה מעצמו. אלא זו מידה מאוד קשה וזה לא הזמן לדון בה, וצריך לדון בה באריכות. אני רוצה לעסוק בעניין קניין מערת המכפלה, בקיצור רב. אנחנו יודעים שבתורתנו הקדושה יש סיפור שלם של הביזנס של אברהם עם עפרון. ולכאורה זה מיותר. יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתם של בנים, אבל ריבונו של עולם, כל הביזנס הזה, בשביל מה צריך היה לעשות את זה? אני חושב שבזוהר יש לנו פה מונח מנחה מאוד, שלדעתי נותן לנו משמעות עמוקה לעולם הקניין כפי שפיתחתי. ואני אקרא בקיצור חלק קטן מהזוהר. רבי אלעזר אומר בשעת הדעה לאברהם ומערתא בזמן שנכנס אברהם למערה איך הוא נכנס הכוונה מאיפה הוא ידע שיש שם מערה בכלל עונה הזוהר בגין דעברייתא בתרי הוא עגלה כאשר מופיע בתחילת פרשת ויירא שאברהם אבינו אל הבקר רץ אברהם אז העגל הזה עשה לו בית ספר וברח לו ברח לו ברח לו, ברח לו אברהם רודף אחריו רודף אחריו רודף אחריו, ומגיע למערת המכפלה ההוא בן בקר ארק עדיין מערתא ועל הבתרי נכנס אברהם אבינו אחריו למערה וראה מה שראה. תו עוד בגין דיוצא לי כל יומא ויומא. כל יום ויום הוא היה הולך להתפלל במערת המכפלה. והיה יוצא משם מאותו שדה, אני אקרא עם תרגום, ריחות עליונים. וראה אור שיוצא מהמערה. הוא התפלל שם. ואז אומר, ובגין כך באי לתאוותי הווה בהו אתר תדיר. היה לו תאווה לאותו מקום תדיר. עכשיו ברור שאם העניין של הקבורה זה עניין פונקציונלי בלבד ולא זיקה עמוקה למקום אז הרי עפרון אמר לו תקבור במבחר, במבחר כברנו קבור את מתיך רואים שאברהם אבינו איננו מסתפק בצד הפונקציונלי של הקבר יש לו איזשהו עניין מיוחד בקניין מערת המכפלה המשיך הזוהר ואומר ופה יש מונחים מאוד מדויקים שיכולים לעזור לנו תא חזי בואו ראה אי עפרון היה רואה במערה מה שראה אברהם לא יזבין לה לעולמין, אלא ודאי לא ראה בה ולא כלום. דאה לית מילה איתגליה אלא למרי. ובגין כך לאברהם איתגליה ולא לעפרון. לאברהם איתגליה דילה הבה. לעפרון לא אבי איתגליה דלא הבה לחול קבה. ובגין כך לא התגלה לעפרון כלום והוא לא ראה שם אלא מקום חשוך. ובגלל זה הוא מחר, יש פה עוד אריכות דברים, זה לא ענייננו. אבל הביטוי שאין דבר נקנה אלא לבעליו, אני חושב שהוא ביטוי עמוק. ואם כך, כאשר רבנן סבוראי בוחרים ללמוד את קניין האישה מקניין מערת המכפלה, מה הסיבה שהם בוחרים? הם בוחרים דבר שיש בו קשר עצמי עמוק מאוד. שברה מוסר את נפשו ואיננו מוכן לקבל אותו במתנה. אלא הוא מוכן לקבל אותו דווקא בכסף. יוצא שזה לא רק איזשהו לימוד טכני, כיחה קיחה משדה עפרון. גם עניין הפסוק בירמיהו מלמד דברים דומים. על מה עוסק הפסוק בירמיהו? בנבואה בירמיהו, חנמאל, אה, אה, הקדוש-הוא אומר לירמיהו, לך לחנמאל דודך ותקנה את השדה. על מה מדובר? מתי הוא קונה את השדה? מדובר בזמן החורבן. זה להשקיע בנדלן בזמן החורבן זה הדבר הכי לא הגיוני שיש בעולם. למה ירמיהו קונה את השדה על פי אותה נבואה שהוא קונה את השדה? אין ספק שירמיהו רואה גם את העתיד ואת הזיקה לאותם מקומות ושהוא יחזור אחרי 70 שנה כאשר עם ישראל יחזור בבית שני אז הוא חוזר לאותו מקום שהוא בעליו. אין דבר מתגלה אלא לבעליו, וזה מה שאנחנו רוצים בנבואת ירמיהו. כי כה אמר אדוני אשר הבאתי את העם הזה, את כל הרעה הגדולה הזאת, כן אנוכי מביא עליכם את כל הטובה אשר אנוכי דובר עליכם, ונקנה השדה בארץ הזאת אשר אתם אומרים שממה היא מעין אדם, ובהמה ניתנה ביד הכסדים, שדות בכסף יקנו וכתוב בספר וחתום וידדים. בארץ בנימין ובסביב ירושלים וערי יהודה וערי ההר וערי השפלה וערי הנגב כי אשיב את שבותם נאום אדוני. אני חושב שמי שרוצה להבין את הקשר העצמותי יבין שיש פה משחק מילים מאוד עמוק. כאשר מסתכלים בפרשת הבריאה ויפל השם אלוהים תרדמה על האדם והאישן ויקח אחת מצלעותיו כי ייקח איש אישה ויסגור בשר תחתנה ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה ויביאה אל האדם ויאמר האדם זאת הפעם עצם מעצמיי ובשר מבשרי יש פה שני כיוונים כי ייקח איש אישה כי מאיש לוקח הזאת ברור שהקניין של האישה מחזיר אותי לאותו קשר עצמותי ואין לנו לוותר על אז... עכשיו, בגמרא בדף ב' הגמרא שואלת שאלה מאוד משמעותית, בית בית עמוד בית. וניתנא אחא האיש קונה? למה לא כתוב האיש קונה משום דבקרם באי למתנא סיפא וקונה את עצמה בדידה, תנא נמירי שא בדידא. וניתנא האיש קונה ומקנה משום דאי כא מיתת הבעל דלב איוכה מקנה משמעיה הוא דמקנה לה. ואי באי תאימה? אי תנא קונה הווה אמינו אפילו בעל כורחו. תנא האישה נקנית דמידעתה אין שלא מדעתה לא. העניין של מדעתה ולא מדעתה, אני חושב, שיש פה לא סתם איזשהו שקלא וטריא של גמרא, אלא הגמרא רוצה לבוא ולומר שהאישה נקנית, אנחנו צריכים את דעתה, ואני רוצה להתעכב על העניין של דעתה. לפני זה, בגמרא אצלנו, בדף ב עמוד ב, מופיע: ודרך לשון נקבה הוא דכתיב והודעתה להם את הדרך ילכו בה. שאומרת הגמרא אשכרן דרך דקרי לשון זכר דכתיב בדרך אחד יצאו אליך ובשבעת דרכים מנוסו לפניך. האחד דבה תורה כאי ותורה אי לשון נקבה דכתיב תורת תותנאי תמימה משיבת נפש. כתב לה בלשון נקבה. הטב דמלחמה כאי דרכו שיש לעשות מלחמה אין דרכה של אישה לעשות מלחמה, כתב לה בשון זכר. כלומר, אנחנו אומרים זה לא לשון מלחמה. את האישה לא כובשים. פעם אמר לי איזה יהודי, שאביו עלה מאיזה מקום פרימיטיבי, אומר לי, אבא שלי מתייחס לזה שאני מתחתן, כל הכבוד לך, כבשת את אשתך. מוריי ורבותיי, מי שיודע להקשיב לגמרא, מדעתה אין, שלא מדעתה לא. ויש פה את ההשוואה לאישה, שאני חושב שזה בעל האבדה מחזר על אבדתו. וזה מה שהגמרא אצלנו אומרת, שבעל האבדה מחזר על אבדתו. אני אגיד עוד דבר אחד מעניין, בתורתנו הקדושה אין מציאות, אתם יודעים? כתוב, אשר תאבד ממנו הומצאתה, אבל מה, מה הדין? השב תשיבם. אבדה צריך להחזיר. אלו מציאות שלא, זה לשון חכמים וזה לא נמצא בתורה. אני לא עוסק במציאה, יש הרבה להעריך בחידוש של חכמים ובמשמעותו של חידוש של חכמים וכל הסיפור. אבל עומק העניין שהתורה רואה זיקה עמוקה בין האדם לבין חפציו. זיקה מאוד עמוקה התורה רואה בין האדם לבין חפציו. ולכן חפץ שלך צריך לחזור. אנחנו נמצאים בעולם שאיבדנו את הקשר לחפצים. אנחנו קונים מיסים, קונים וזורקים, והישיבה פה בוודאי מלאה בגדים זרוקים, ובכל המוסדות עושים תקנות שאפשר לקחת ולתת אותן, ואף אחד לא מחפש את האבדות שלו. זה לא מעלה שאין לנו זיקה בין האדם לבין החפצים. לצערי הרב, הזיקה הזאת גם מטשטשת גם ביחס לעולם הזוגי, אבל על זה אני לא רוצה כרגע להעריך, ביחס לעניין הזוגי. כשאנחנו מדברים על סוגיית הירושלמי, אעמוד על שתי נקודות, על אחת עמד הרב גוסמן, אם אני זוכר טוב, בירושלמי אצלנו בסוגיית הפתיחה, ישב ואמינה שאנחנו צריכים שלושה קניינים ביחד, גם כסף, גם שטר, גם ביאה, הדבר הזה נדחה. וברור שהפתרון שהאישות שלנו מורכבת משלושה מרכיבים. שלושה מרכיבים, השטר זה האיסור, זה הקידושין, הכסף זה הקניין, והביאה זה אותו ייעוד של הייחוד שקשור, ובפועל היה הדבר הזה. אבל בירושלמי יש עוד דבר, והעוד דבר הוא דבר מאוד עמוק, ומה הדבר השני שיש בירושלמי? ההבדל בין ישראל לעמים, ואיך גוי קונה אישה. וגוי קונה אישה רק בבעילה ויש שאלה בירושלמי אם זה צריך כוונה או לא צריך כוונה עצם הבעילה היא כבר הקניין וזה ראשונה ושנייה או לא. אני חושב שבדבר הזה נמצא הבדל תהומי בישות אצלנו נקודת המוצא היא הזיקה הפיצול בין הביאה בין חיי היישות לבין הקניין היא באה ואומרת אתה לא קונה את האישה בשביל, קודם כל יש קשר עצמי, והרסתיך לי לעולם, יש קשר עצמי, ואחר כך אנחנו מממשים את חיי האישות, וזה נוגע להרבה מאוד תחומים, כפי שאמרתי, אני לא יכול להעריך בכל הדבר הזה, כי אני רוצה להגיע לסוף. אני נמצא פה במקום שמורי ורבי הרב ליכטנשטיין לימד, ואחד הדברים היסודיים ביותר שהוא הנחיל לנו, וכאשר הוא קיבל פרס ישראל ביקשו ממני לדבר על שיטתו ועמדתי פה ודיברתי על שיטתו ובאמת שיטתו זה אחד הדברים היחידים שאפשר לומר במשפט אחד שהוא לימד אותנו בצורה מאוד שיטתית לעסוק בכל דבר במקור הדין באופי הדין ובהיקף הדין זה היה מנטרה שהוא חזר עליה עשרות פעמים אפילו בצורה מאוד מאוד פשוטה היחס בין שאלת מקור הדין הלמדנות הטובה היא למדנות שאופי הדין נגזר ממקור הדין ואנחנו יכולים לברר היטב באמת את היחס בין מקור הדין לבין אופי הדין. אחרי שאמרתי את זה ניגשתי אליו אז אף פעם לא שמעתי ממנו דבר כזה הוא אמר לי, כשניגשתי להגיד לו שלום, הוא אמר לי מה שאמרת פיקס מה שאני עושה. אני חושב שההגדרה הזאת לעסוק במקור הדין באופי הדין בהיקף הדין זה היה המנטרה של שיטתו. רב מוישה, אתה מסכים איתי? בצורה מאוד חדה, מאוד פשוטה, זה, זה היה יסוד גדול. עכשיו, בשאלת מקור הדין, יש לנו סוגיה ארוכה, שהיא עוסקת בשאלת מקור הדין, ויש לנו מקורות תנאים. בואו קודם כל נבדוק את הדבר במקורות התנאים, אחרי זה נעבור על הסוגיה, וננסה לבדוק מה אופי הדין של הקניין, על פי כל אחת מהתפיסת... כל אחת מהתפיסות של מקור הדין. כל אחת מהתפיסות של מקור הדין. ומחילתא דרבי ישמעאל, בפרשת משפטים, מופיע ככה: וכי ימכור איש את ביתו, הלמדנו? שהוא רשאי במכירתה. ומנין שהוא רשאי בקידושיה? אמרת, אם הוציאה הוא מידי קידושיה לידי המהות, קל וחומר לידי קידושיה. ומנין שתהא נקנית בכסף? היה רבי ישמעאל אומר, קל וחומר. ומה עם שפחה כנענית? שאינה נקנית בבהילה. נקנית בכסף. בת ישראל, שהיא נקנית בבהילה. עד דין שתהיה נקנית בכסף. דברי רבי ישמעאל האלה הם תמוהים מאוד, אבל קודם כל, אין לי מה לעשות, רבי ישמעאל בוודאי מזהה את קניין אישה עם קניין שפחה, רק הקל וחומר הזה הוא מאוד משונה, כי אם אנחנו אומרים ששפחה כנענית גופה קנוי, אז לכן בעילה היא לא הקניין, כי עיקר הקניין זה קניין הגוף, ובעילה לא פותר את הבעיה, זה בערך כמו קל וחומר שאפשר לאכול מרק עם מזלג, ומה דגים אוכלים אותם במזלג ולא בכף, מרק שאוכלים אותו בכף, קל וחומר שאוכלים אותו במזלג. קל וחומר של רבי ישמעאל תמוה מאוד, מאוד מאוד תמוה, הרי יש הבדל, כנראה אולי רבי ישמעאל חשב שבאישה יש גם קניין הגוף, בניגוד לגמרא, אינני יודע, זה תמוה לי, אני לא שולל את זה מכל וכל. רבי עקיבא אומר, הרי הוא אומר, אם אחרת ייקח לו, מקיש תחתונה לעליונה, מה עליונה בכסף, אף תחתונה בכסף. אז אז הוא לומד את זה משהו אחר, הוא לומד את זה מה עליונה בכסף, אף תחתונה בכסף. אבל לצורך העניין צריך להבין משהו מאוד יסודי. אנחנו חושבים שיש שפחה כנענית, עבד כנעני, עבד עברי ועמה עברייה. זה לא נכון. יש עבד כנעני שזה עבד ושפחה, יש עבד עברי, אין עבדה עברייה. לא קיים דבר כזה. זה לא אקוויוולנטי, יש אמה, והאמה מגמתה היא ייעוד. ביחס, זה הבדל גדול. אין שפחה עברייה, לא קיים דבר כזה. וזה נפקא מינה גדולה. אם מקור הדין הוא מאמה עברייה, אני נמצא במקור הרבה יותר, הייתי קורא לזה עמוק, מאשר אם המקור הוא שפחה כנענית. הרבה יותר עמוק. מה כתוב בתורה? וכי ימכור איש את ביתו לעמה לא תצא כצאת העבדים ראה בעיני אדוני אשר לא ידע ואפדה לעם נוכרי לו ימשול למוחבי בגדו בא ואם לבנו ידנו, כמשפט הבנות יעשה לה אם אחרת ייקח לו שארה כסותה ונתה לא יגרע ואם שלוש אלה לא יעשה לה ויצא חינם אין כסף מה לשון המקרא אם אחרת ייקח לו מה פירושו אחרת היא הראשונה ועכשיו הוא ייקח אחרת השכיל הרשבם להגדיר את זה בצורה חדה כתער. כותב הרשב"ם בשמות בפרק כ"א: "אם רעה ומכוערת היא בעיני אדוניה, אשר אינו רוצה ליעדה לו לאישה, בבגדו בה, מאחר שהוא בוגד בה, שאינה מיעדה, דכתיב במלאכי, באשת נעורים, אשר בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך". הרשב"ם שלמד את התורה בפשטותה, את טעמה העברייה הוא שם באופן אקוויוולנטי לאשת הנעורים, שזה דבר ממש ממש מרתק. עכשיו ניגש לאותו לימוד כפי שהוא מופיע אצלנו בדף ג' עמוד א'. אדמה שואלת בכסף מנעלן ותו עד אתנן האב זכאי בביתו בקידושה בכסף בשטר ובביאה מנעלן דמי בכסף וכסף דאבוהו, אמר, אמר רב יהודה אמר אב, דמר קרא ויצא חינם אין כסף. אין כסף לאדון זה, אבל יש כסף לאדון אחר. ומאנינו אב, ואימה לדידה, אחרי אשתא מקבל קידושיה, דכתיב את ביתי נתתי לאיש הזה, אי הישק לה כספה. זה הגמרא. אומר רש"י, ומארצה למכתה ויצא חינם ולא באי אין כסף. למדרשבי אין כסף לאדון זה שיוצאת ממנו, אבל יש כסף לאדון אחר כשיוצאת ממנו. ברור שקיים הבדל תהומי בין הדרשה של רבי עקיבא מעמה עברייה לבין דרשת הגמרא. הגמרא עוסקת מהשחרור שלה. ורבי עקיבא לומד את זה לא מהשחרור שלה, אלא מעצם הלימוד מעמה עברייה. שזה הבדל שמיים וארץ. שואלת הגמרא, ואי מעני מי קטנה דלת ליד, נערה שיש ליד שתקבל, אומרת הגמרא בנוריה בית אביה, כל שבח נעורים לאביה. השאלה העמוקה עומדת בפנינו היא, אם אפשר להשוות בין קניין עבדים לקניין אישה. לפי רבי ישמעאל, לכאורה אפשר להשוות. אם הלימוד מאמה עברייה זה לא השוואה בין עבד אלא אמה עברייה היא חלק אינטגרלי מעולם הרעישות עד כדי שמגדיר את זה כאשת נעורים. אני לא רוצה להאריך כרגע באמה עברייה, אבל מי שמבין את העולם של פעם, מה הייתה אמה עברייה ומה אדם שלוקח אמה עברייה, מדובר שהוא מייעד אותה לאישה ואחרת הוא בוגד בה כמו שהוא בוגד באשת הנעורים. כמו שהוא בוגד באשת הנעורים. כדאי להתבונן בספרי בדברים. בספרי בדברים נאמר, כי כך איש אישה ובעלה, מלמד שהאישה נקנית בכסף, שהיה בדין ומה אמה העברייה, שאינה נקנית בבעילה, אינו דין שתהא נקנית בכסף. יבמה תוכיח שנקנית בבהילה ואינה נקנית בכסף אף על, ו, ו, ואף אתה אל תתאמה על האישה שאף על פי שנקנית בבהילה שלא תהא נקנית בכסף. תלמוד מה כי כך אישה מלמד שהאישה נקנית בכסף. ההנחה של הקל וחומר שאישה ואמה עברייה הם בנות השוואה אבל הדגשתי ההשוואה שלהם היא שייכת רק בגלל שמדובר באמה עברייה. עכשיו, לגבי הקל וחומר מאמה עברייה שנדחה, ויש לנו את הלימוד בגמרא של רב יהודה אמריו, שאין כסף לאדון זה ויש כסף לאדון אחר שהוא לא נדחה. אחרי זה אומרת הגמרא שצריך את שניהם, בדף דלת עמוד ב', איצריך למכתב ויצא חינם, אי צריך למכתב כי ייקח איש. אי כתיב רחמנה כי ייקח אב אמינא קידושין דייב לבעל דידה אבו. כתב רחמנה ויצאה חינם. אי כתיב רחמנה ויצאה חינם אב אמינא איכה דייב ההיא ולדידי וקידשתו אב קידושין. כך רחמנה כי ייקח ולא שתיקח את עצמו. רש"י טוען שיש מחלוקת בין רב יהודה אמרה ובין נתנא לרב יהודה הלימוד מי חינם ולתנא קמא מי ייקח. תוספות אומר בניגוד לרש"י בג' עמוד ב' ואם תאמר העל כוח לא יצקרא אלא לומר שאין לה אב דהא דמקדשא בכסף גמר קיחה קיחה משדה עפרון ויש לומר דמכל מקום מיתוע לא נאמר שם של אב אם אין משמעות נקרא כמן במסקנה אמרינן דהן נטרי קראי צריכי. כלומר אנחנו רואים שצריך את שני הפסוקים בניגוד לרש"י שאומר שאחד מהם נדחה. כשהפני יהושע מתמודד עם מחלוקת רש"י ותוספות הוא כותב, כל זה לשיטת התוספות. דתנא דברייתא ורב יהודה אמריו לא פליגי. שיטת רש"י שכתב דתנא דברייתא לית לדרשת דאין כסף ‫אפשטא דליש דרשי כאן וכולי. כלומר לדעת רצ"י, שני הלימודים מצביעים על שני מקורות שלמים, וסתם דגמרא אומרת שאחד עדיף, ויש פה פירוש אחר. עכשיו אז באמת, יש פה שאלה גדולה בלימוד, מאיפה לומדים את זה? ברור שאם אני לומד את הלימוד מכי כך איש אישה ובעלה, יש לי אופי אחד של לימוד. אם אני לומד את זה מעמה עברייה, יש לי אופי אחר של לימוד. אם אני לומד את זה משפחה כנענית, יש לי אופי אחר של לימוד. ולפי אה, זה, לגבי השוואה בין קניין אישה לקניין שדה, אני חושב שדי ברור המהלך שלנו שיש ללמוד את הדבר הזה מקניין שדה. אם אני אעשה סיכום ביחס למקורות, יש לנו למעשה ארבע מקורות. אם ההיקש הוא מהעברייה, לשיטת רבי עקיבא במחילתא, יש היקש בין כסף שניתן להביא האמה לאדון, זה מגלה לנו שהאדון צריך לדאוג לאמה ולהיות מחויב אליו כאל אשתו. בבבלי זה על פי השחרור של האישה, אין כסף לאדון זה, יש כסף לאדון אחר. מדובר על יציאתה לחופשי. אז יוצא שקניין כסף שניתן לאב הוא מחולל את יציאתה של האישה מרשות אביה. מה מעמדה אפשר להתדיין? שיטת רבי ישמעאל, כמו שאמרתי, שפחה זה מאוד מסובך, וכי כך הערכתי עליה בדיבור, אני חושב כבר יותר מדי לגבי הדבר הזה. Okay. יוצא לנו עד כאן, הערכתי מאוד מאוד בדיבור על ערך הקניין, ושהקניין כפי שהגדיר אותו הנזיר הוא קניין פיוטי, הוא קניין פיוטי, ומכיוון שהוא קניין פיוטי הוא משהו יותר עמוק. אבל זה לא מספיק, כי זה סיסמאות. מדוע זה סיסמאות? כי אתם למדתם, כי ייקח אישה ולא שתיקח את עצמה. התבטא לי פעם הרב יובל שרלו, אמר לי האישה בחתונה היא עציץ. היא לא עושה כלום. אני לא מקבל את מה שהוא אמר, ועל זה אני רוצה להעביר שיעור למה אני לא מקבל את מה שהוא אמר. לכאורה הוא צודק. האיש אומר לה, לעריית מקודשת לי, האיש נותן, האישה פסיבית, האישה איננה עושה כלום. לפני שנמשיך, אנחנו צריכים לדעת שקיים הבדל גדול מאוד, מאוד מאוד גדול, בין קניין רגיל לקניין אישה. מה ההבדל? בדרך כלל יש שלושה דברים, יש מקנה, יש קונה ויש חפץ. בקניין שמה יש לנו? מקנה, קונה, והמקנה הוא החפץ. האישה היא הנקנית, נכון? מה? בקידושי אב זה נכון, אני מסכים איתך, שבקידושי אב, אבל אז יש מחלוקת ראשונים. האם האבא זה מדין יד של האישה, או שהאבא זה לא מדין יד של האישה. הרשב"ס סובר שהוא מייצג את האישה, ולכן גם שם זה אותו דבר. ולראשונים אחרים אתה צודק. זאת מחלוקת בין הראשונים לגבי... ה... לגבי... אז יש הבדל מאוד גדול, הבדל מאוד גדול. ישנו מדרש שלא מצאתי איפה הוא, שהמדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, זה לא דומה למתנה רגילה. כי במתנה רגילה אני נותן מתנה, בא לישיבה, נותן לכם מתנה, נתתי את המתנה ואני נשאר אה, חופשי ומאושר. אבל כשהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הוא נתן את עצמו. כי קודשא בריך הוא ואורייתא חדם. אז אם קודשא בריך הוא בישראל ואורייתא חדם, הוא נתן את עצמו, כך אומר המדרש. האישה, יש פה משהו מאוד אה, שונה. היא מצד אחד המקנה, מצד שני מה היא? היא גם האובייקט הנקנה. לכן זה לא דומה לגמרי, זה דומה אבל זה לא דומה לגמרי. ויש לנו שאלה מה מרכיב דעת האישה בקידושין. ואנחנו צריכים לנהל היטב את היחס בין פעולת הכיחה של הבעל, שנתן הוא ואמרה היא זה לא פועל, היא לא יכולה להגיד לפחות לפי דינא דגמרא, אני לא מדבר על מאווייו של האדמו"ר הזקן לעתיד לבוא אני גם על זה חולק, אבל פשט פשט הדברים הבעל באמת הוא דומיננטי ולכאורה הרב יובל צודק ואומר שהאישה היא עציץ אני אסביר מדוע אינני מסכים שהאישה היא עציץ לחלוטין. אני חוזר עוד פעם על הלימוד שלמדנו אי תנא קונא ואמינא אפילו בעל כוחה, תנא האישה נקנית מדעתה אין בעל כוחה, לא קודם כל העניין הזה של החירות לדעתי הוא יסוד מוצק, מאוד חשוב. יש ביטוי רדיקלי מאוד אצל הרב קוק, שהוא אומר, כל מה שבא בכורח סופו רע. כל מה שבא בבחירה סופו טוב. כל מה שבא בבחירה סופו טוב. ולכן, קודם כל קידושין יכול להיות רק בבחירה. לא יכולה להיות מציאות של קידושין בלי בחירה. במחילתא דרשבי שנתתי לכם לראות, מופיע, אשר לא ידע, מקלליו אתה שומע שאם רצה לייעד הרי הוא מייעד. ידע יעדנה מי דעתה. מלמד שאינו מקדשה אלא מי דעתה. רואים במכילתא דרשבי, שאפילו באמה עברייה אני זקוק לדעתה. אני זקוק לדעתה. אצלנו בגמרא ישנם שתי גרסאות בדף ב עמוד ב. גרסה אחת בגמרא שלנו, שקראתי מדעתה אין שלא מדעתה לא, בראש כתוב משהו אחר, איתן האיש קונה ואמינה אפילו בעל כורחו, תנא אישה נקנית מדעתה אין, בעל כורחה לא. ולא כתוב שלא מדעתה לא. אני לא יודע אם יש לייחס לזה משמעות מאוד גדולה. אבל לעניות דעתי, עניין הדעת הוא אחד העניינים הכי רציניים שיש. רש"י ביבמות, בדף י"ט אומר, קידושין דאלמא והלכה והייתה לאיש אחר מדעתה משמע. בקידושין במ"ד הוא אומר, דה מדעתה דה דבעינן דעת מקנה. אני לא רוצה להאריך, הרב גוסמן טוען שיש סתירה בין שני הדברים, אני אינני מקבל שיש סתירה, אני חושב ששני הדברים האלה הם אותו דבר. אנחנו צריכים דעת עמוקה שהיא דעת האישה. אני רוצה להוסיף יותר מה זה דעת. כשהרב סולובייצ'יק רצה לתאר מה זה לידע את השם, הוא נתן את ההגדרה הכי לא מתאימה לו. הכי לא מתאימה. אני לא מכיר הגדרה יותר לא שכלתנית מההגדרה שהוא נתן. ההגדרה שהוא נתן, מה זה לדעת את השם? זה לראות את רב חיים מבריסק ביום הכיפורים אומר את סדר העבודה ולראות אותו שהוא עומד בירושלים. שמעתם הגדרה יותר גרועה מההגדרה הזאת לדעת שאלה תיאולוגית כזאת, מה זה לידע את השם? אני חושב שזה הגדרה הכי מדויקת. זה חלק מההשפעה החבדית שהיה לו בצירותו. האדמו"ר הזקן כן מדבר על מונח הידיעה מלשון וידע האדם את חווה אשתו. ידיעה זה משהו של חיבור עצמי. ולכן עומדת בפנינו שאלה שהיא שאלה עמוקה מאוד. מהו אותו מרכיב של הדת, ואני רוצה לפרט אותו בכלים הלכתיים. מהו אותו מרכיב של הדת? אבל בוודאי ובוודאי, בגמרא בדף ב עמוד ב, במכילתא דרשבי, בכל הדבר הזה אנחנו רואים שיש מרכיב של דת, ואנחנו רוצים לבאר מהו אותו מרכיב של הדת. בואו לצורך העניין, וזה קשור למה שאמרתי לך, מה שאלת אותי לגבי קידושי קטנה. הגמרא, בדף ג' עמוד דנה בזה, הרמב״ם כותב, בהלכות ישות פרק ג', הלכה י"א, האב מקדש את ביתו שלא לדעתה, כל זמן שהיא קטנה, כשהיא נערה רשותה בידו, שנאמר את ביתי נתתי לאיש הזה, וקידושיה לאביה. הרמב"ם אומר של שהקידושים לאביה, כמו שאתה אמרת, כמו שאלת בצדר, הרמב"ם אומר קידושים. הרשב"א ותלמידו רבינו קרסקס חולקים על זה. ואני רוצה להראות איך, איך הרשב"א, לשיטתו, בקידושים ובעוד סוגיות בש"ס, והרשב"א סובר שצריך דעת האישה בצורה אקטיבית. ביחס לקטנה, כותב הרשב"א ביבמות, בדף י"ט עמוד ב', שאני אתם דיד אביה כידה. ודעתו עדיפה מדעתה. דכוון דאין ליד לקבל קידושיה בלא דעת אב, כך לא קרינן בה בעל כורחה. הרמב״ם לא רואה את זה דעת אב. דעת האב דעתו כדעתה. גם רבנו קרסקס בגיטין בדף כא עמוד א, אני אקרא רק משפט אחד כותב, האב מקבל קידושיה במקומה עומד, ורצונו של אב ודעתו חשיב כרצונה ודעתה. הריטווה, ביבמות אומר אחרת שזה מדין מקנה, ברשותכם לא נאריך כרגע בדעת הריטווה, השעה מאוחרת. ישנה סוגיה עמוקה מאוד שהראשונים דנים בה ותלויה במחלוקת ראשונים גדולה מאוד והיא סוגיה בבבא בתרא והיא קשורה לשאלת הדעת והרצון והיא סוגיית תליו וזבין. הגמר בבבא בתרא במ"ז עמוד ב' אומרת אמר רב הונא תליו וזבין זבין זבין מה היא תמה? כל דמז בן איניש אליו דאניס לא אבא מי זבין אפילו אחי זבין זבין אומרת הגמרא אם אונסים אדם למכור משהו המכר חל למה? טוענת הגמרא כל מכר בעולם הוא כוח אדם היה מעדיף לא למכור למה הוא מוכר? כי הוא רוצה את הכסף דרך אגב היום זה לא נכון אדם מוכר כי הוא רוצה למכור למה? כי מוכרים לופגשפטן מוכרים מסקי אוויר. שלאדם יש משהו שקשור אליו, וזה קשור למה שדיברתי קודם על הקניין, הוא באמת לא רוצה למכור אותו. שואלת על זה הגמרא, מה פתאום? יש הבדל בין אונסא דנפשי מאונסא דאחריני. כשאדם נמצא בדיאלקטיקה והוא מחליט למכור משהו, זה רצון. אומרת הגמרא, סברה, גבונס, הוא מקנה כי הוא מקבל. אמר רבה, הלכתה, תליו וזבין, זבין אה זביני. ולא אמרן נא שדה, סתם, שדה זו, זו לא, ושדה זו נמי לא אמרן, נא, אלא ירצו יזוזו, אני לא אתעכב על זה, וכולי. והילכת בקולוס בין אסביני. ואמר המימר, תליוא וקדיש קידושיו קידושין. וואו. שובר את כל הכלים. כופים אישה להתקדש, קידושין קידושין. קודם כל, אין ספק, שאם אני עושה אנלוגיה, יש מקנה ויש קונה, אני כופה את המקנה למכור והוא מתרצה המכר-מכר, אני כופה את האישה שהיא המקנה למכור את עצמה המכר-מכר, לכאורה זה פשט הסוגיה, אבל הסוגיה מתהפכת על פיה, מדוע? מר ברבא אמר, שזה בדור המאוחר לא יכלו להשאיר את הסוגיה ברמה הזאת, באישה ודאי קידושין לא אהבו, הוא עשה שלא כהוגן. לפיכך עשו אמו שלא כהוגן, דפקין הוא רבנן לקידוש עם מיניהם. אמר לרבינה לרבה שתינח קדיש בכספא, קדיש בביאם האי כאל מימר. בכסף יש הפקר בדין הפקר. אמר לי, שביאו רבנן לבהילתו בעילת זנות. המהלך הפשוט של לימוד הסוגיה, שבאמת אפשר לכפות את האישה להתרצות. שהיא תתקדש והקידוש ינחלים, רק חכמים השתמשו בנשק יום הדין וביטלו את כל המשחק אה, מלמטה. על ידי הפקינו רבנן לקידוש אין מיני, ואם זה כך, כל מה שאמרתי לא נכון. לא בהכרח כל מה שאמרתי לא נכון, כי יכול להיות שזה מחלוקת סוגיות. זה רק מר ברבה, אה, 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 זה רק הסוגיה בבבא בתרא שם, שומרת על יור וזבין, אבל הסוגיה הזאת לכאורה עומדת ממש בעימות נורא. אצלנו בקידושין יש חידושים של תלמיד הרשב"א, ותלמיד הרשב"א למד אחרת את הסוגיה בצורה ממש מרתקת. כותב תלמיד הרשב"א, ואם תאמר, והיכא אשכחן קונה דלהבה בעל כורחו דמקנה, והכתיב השדה אשר קנה אברהם, וכתיבו קנו מיד עמיתך, וכתיב שדות בכסף יקנו, ובהנא הוא לא אשכח בנו קניין בעל כורחו, דקולס ביני בוודאי מדעת המקנהו, ולא בעל כורחו. השאלה שלא, אתה לא יכול לרדת ממקורות הדין של הקניין, ולא מצינו קניין בעל כורחו, ויש לומר דחי אמר. ‫כי תנא קונע ואמינא אפילו בעל כוח הפירוש, ‫דכופין אותה כי איך היא שתודה ותתרצה להתקדש לו, ‫וכדאיש ככן גבי שאר קניינים, ‫דאמרינן תליוה וזבין זבין זבין לי. ‫תנא האישה נקנית פירוש, לאחי תלה קניין בה, לומר דלא מצי לקופה. דאישה אינה מתקדשת, אלא לדעתה וברצונה. ‫וכדאמרינן נתן בבבא בתרא בפרק חזקת הבדים, כדי שלא יהיו בנות ישראל הפקר. אינם אם הוא עשה שלא כהוגן, הוא פתח בחיטים וגמר בשעורים. אם לא היה את המשפט האחרון הייתי שמח עליו כמוצא שלל רב. הייתי ממש שמח עליו. אבל בסוף הוא אומר אז ריבונו של עולם, מה, מה, מה העניין כל מה שאמרת קודם? אני חושב שגם בשיטתו של תלמיד הרשב"א, האבקעינו לא מבטל את זה. ואני אסביר לכם מדוע. ישנה שאלה איך להבין את דין האבקעינו. רש"י במסכת שבת אומר שעד אחד במיתת הבעל, איך אפשר להאמין, הרי אין דבר שבעלה פחות משניים, אומר רש"י, הפקיענו. האם זה הפקיענו בפועל? ודאי זה לא הפקיענו בפועל. הפקיענו זה מנגנון כוח שמאפשר לחכמים לעשות את זה. תלמיד הרשב"א לעניות דעתי הבין שהסוף זה לא סתם איזשהו נשק. הסוף באמת מפקיע את הסוגיה מעיקרה. אין קידושין בלי דת. עדיין עומדת שאלה עמוקה בלבנינו, אז אם אתה רוצה את זה, ואם ניקח את תלמיד הרשב"א עד הסוף, אז בכל קניין בוא נאמר שזה לא חל, אם אתה אומר הוא לא ממש לגמרי. התשובה שלי היא פשוטה. יש הבדל תהומי בין מצב שהמקנה והאובייקט הוא אחד, כמו קודשא בריך וואורייתא, כמו אישה שמקנה את עצמה, לבין מציאות קונה, מקנה וחפץ. כאשר יש מציאות של קונה, מקנה וחפץ, וניתן תמורה עבור החפץ, עם כל הפילוסופיה של הזיקה, ברור שיש מדרגס, ברור שהקשר לאישה הוא בעל משקל סגולי גבוה עשרת מונים, מאשר קשר לחפצים. ועם כל הכבוד שיעקב אבינו חסר על פחים קטנים, מי שאצלו אשתו שווה פחים קטנים, אז אה, הוא משוגע. ברור שיש הבדל במשקל הסגולי של הזיקה. אבל לפחות תלמיד הרשב"א אני חושב אומר את הדבר בצורה ברורה אבל אם נתבונן בדעת הרמב״ם וכידוע הרמב״ם כתב בהקדמה שבשביל להבין רמב״ם לא צריך לדעת סוגיות ולכן אתם לא יכולים להגיד אני אסביר את הרמב״ם על פי הסוגיה כך הרמב״ם כותב הרמב״ם פוסק אין האישה מתקדשת אלא לרצונה והמקדש אישה בעל כורחה אינה מקודשת. אני חושב שברמב״ם הוא לא אמר מיאלף קינו, הרמב״ם ידע להביא דינא דגמרא, הוא לא הביא דינא דגמרא. אין לי ספק שהרמב״ם ראה פה מחלוקת סוגיות, כדרכו של הרמב״ם מבית מדרשו של הרי געש, הרמב״ם דחה את הסוגיה מבטרה להלכה, הרמב״ם למד את הסוגיה בקידוש ילמדת האין בעל כורח הלא, כדברי מחילתא דרשבי, כפשט הגמרא, ולכן זה לא מיאלף קינו, זה פשט הרמב״ם. המגן משנה לא למד ככה, אני יודע. המגן משנה כותב, מקדש אישה בעל כורחה מסקנה פרק חזקת הבתים. דאמר רב אשי הוא עשה שלא כהוגן. לפיכך עשו, עשו לו שלא כהוגן. לפיכך הפקינו רבנן לקידוש ימיניה. אבל צריך לדעת שזה דרכו של המגן משנה, להעמיס על הרמב״ם את דרכם של בעלי התוספות וחכמי ספרד מבית מדרשו של הרמב״ן, הוא היה תלמיד של הר"ן. אין לי ספק שפשט הרמב״ם לא כך. חיפשתי באמת, מצאתי את ספר אבן ישראל של אחיו של רב שלמה פישר, של רב ישראל פישר, על הרמב״ם, והוא כותב את הדברים בדיוק כמו שאני הסברתי, שדעת הרמב״ם, ואני חושב שהוא צודק, דעת הרמב״ם בצורה מאוד ברורה, שיהיה צריך דעת. אז תראו, ברור שהלמדנות שאני אומר, והפילוסופיה שאני אומר, היא לא מסתדרת עם כל התנאים ועם כל הראשונים. ברור שאם רבי ישמעאל שמשווה לשפחה כנענית, אני לא יודע אם היא לא מסתדרת, כי אם אתה מוכן לקבל שהקניין במהותו הוא אותו קניין וזה זיקה, אז הוא יכול להסתדר. עדיין פלא שמקור הדין הוא שפחה. לא, לא מוצא חן כן ביניים. אבל אם המקור הוא המה עברייה, ונלמד המה עברייה כמו הרשב"ם, כל אופי הדין הוא אחר. אם המקור הוא כי כך, כי חה, כי חה משדה עפרון, אותה זיקה שאין דבר מתגלה אלא לבעליו, אין ספק שרבנן סבורי בסוגיית הפתיחה באו לומר לרעיכם אני לא משתחרר מתפיסת רבי האישה נקנית, ומדובר פה במשהו מהותי של, של האישה נקנית. עכשיו אסמג כותב בסימן מ"ח אין האישה מתקדשת אלא לרצונה שנאמר והלכה והייתה, משמעות המקרא שמתקדשת מדעתה. מקדש אישה בעל כורחה אינה מקודשת. אבל האיש שאנסו שייקחנה בעל כורחו, הרי זו מקודשת להמימר, ולמר ברבה שאינה מקודשת, כדאיתה בחזקת הבתים. הסמג למד אחרת לגמרי את הסוגיה. לא מדובר שאנסו את האישה, אלא כפו את האיש. נבוא ונשאל, ריבונו של עולם, אם אתה מדבר שכפו את האיש, הרי הסוגיה דיברה במכר שכופים את המקנה, מה פתאום אתה עובר לקונה? שני דברים אני יכול להגיד. אחד, כנראה הסמג היה לו מאוד מאוד קשה, הסוגיה. כי הוא הבין שצריך את דעת האישה. ודעת האישה לפי זה, היא בעלת משקל סגולי יותר מדעת האיש. מדוע דעת האישה היא בעלת משקל סגולי יותר מדעת האיש? דעת האישה היא יותר מדעת האיש בצורה מאוד ברורה מכיוון שדעת האישה הקלפים בידה. אם אני אלך לגביר גדול לבקש ממני שייתן לי מיליון דולר אה, לבנות אה, פנימיה מי ידבר? אני או הוא? אני אדבר הוא ירגיש שהוא לא, שהוא עציץ? בחיים לא. מי שיפרפר וירגיש כלום, זה מי שבא לבקש. האישה הקלפים בידה. הדעת של האישה היא הרבה יותר מדעת האיש. מה שעומד מאחורי שיטת הסמג, שזה לא תליוע, אלא תליוהו, יש גם בעיטור, לא, אין לנו זמן להאריך, תליוע ולא תליוהו, ברור שזה משהו אחר. Ee, ברור שיש ראשונים שאומרים שאי אפשר לכפות על האיש קידושין, ודאי אני מזדהה עם הדבר הזה, שאי אפשר אה, לכפות על האיש קידושין. אבל אני רוצה להוסיף, להוסיף בהבנה של תפקיד האישה בדעת הקידושין. ישנו רן מפורסם במסכת נדרים. הרן במסכת נדרים כותב, בגלל השעה אני אקרא רק את המשפט החשוב לענייננו בדברי הרן, הוא אומר שאישה מפקירה את עצמה וצריכה לעשות את עצמה כמדבר. כך הוא כותב. כיוון שהתורה אמרה כי ייקח איש ולא אמרה כי תילקח אישה לאיש, לא כולל להכניס את מה לרשות הבעל, משלוחם אמרי על פרק ימי דגשוין, אגדי אמרה היא לא מקודשת והבעל מכניסה. והוא אומר בקיצור שהיא צריכה לעשות אותה. והדבר הזה הוא קשה מאוד. וזו שיטת הר"ן. אבל הרשב"א כמו שהבאתי לכם אותו קודם, ולא יהיה לי זמן היום, כי אחרת זה, זה ילך עד הערב, לדון בכל מחלוקת הראשונים בסוגיית שווה כסף ככסף, שלמדתם מחלוקת, רש"י תוספות והרמב"ן ובית מדרשו, שטוענים שלא צריך מקור והיחס ביניהם, הרשב"א בנדרים כותב במפורש: ומיהו לא דמיה לגמרי עתם, לאחר שפדהו מחים אין בו כוח להקדיש מה שאינו שלו, אבל אישה זו, כיוון דשניהם רוצים עכשיו בכך, יהיה בידם שתתקדש מעכשיו. הוא כותב במפורש שצריך את דעת האישה, אני חושב שהדבר הזה הוא מאוד יסודי. אני רוצה להשלים בלמדנות מאוד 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 חשובה. כשהגעתי לפה לישיבה למדנו מסכת כתובות ולמדנו את יסודות דיני שטרות. אחד מהמונחים היסודיים בדיני שטרות זה נקרא דעת המתחייב. כלומר שטר צריך להיכתב מדעת המתחייב. זה, זה הדין, שטר צריך להיכתב מדעת המתחייב. עכשיו, מי הוא המתחייב בקידושין? מי הוא המתחייב בקידושין? מי? האישה. אז השטר צריך להיות מדעת מי? מדעת האישה. הגמרא אצלנו בדף ט עמוד ב' כותבת, הבטחתי לדבר על כל התשעה דפים אז אני צריך להגיע גם לדף ט אם אני אעסוק בכולם אז נגיע לפורים. איתמר, כתבו לשמה ושלא מדעתה, רבא ורבינה אמרי מקודשת. כלומר, אם הוא כתב את השטר לשמה ולא מדעתה. הרי מי כותב את השטר למדנו? הבעל. אבל מי הוא המתחייב? רב פאפא ורב שרבי אמרי אינה מקודשת. אמר רב פאפא אם תמא מדידו אימא תמא דידי אימא תמא דדו דכתיב ויצא והייתה מכיש הוויה ליציאה מה יציאה לשמה ושלא מדעתה אף הוויה נמי לשמה ושלא מדעתה ואימא תמא דידי ויצאה והייתה מכיש הוויה ליציאה מה יציאה באינן דעת מקנה אף הוויה באינן דעת מקנה הגמרא כותבת ששטר קידושין חייב להיות לשם האישה ויש הסתפקות, תרצה להיות מדעתה של האישה זו דעת הריף והראש שפסקו כרב פאפה שדעת האישה מעכבת, כך פוסק הרמב״ם הרמב״ם חידש שאפשר לכתוב שטר קידושין גם מדעת השליח כותב המגיד מישנה אלו דברים פשוטים ומסכמים חוץ ממה שכתב אם קידש בשטר אינו כותב אלא מדעתיו או מדעת השליח ונחלק עליו הרמב"ן אינו כותבו אלא מדעתה כדכאי מלן גבי גד ואפילו באומר אימו אז הוא, הוא חולק על עניין השליח הרמב"ן והרשב"א אה, טוענים שהאיש עושה תמייסה למעשה לדעתי והאישה יוצרת את החלוט לכן אם אני אקח את הרמב״ן בדף ט, כתבו לשמה ושלא מדעתה, אה? רב פאפה ורב שרווי עמרי אינה מקודשת משום דבעינן דעת מקנה. פירוש אף דעת מקנה. והוא הדין לדעת הבעל. הרשב"א כותב דברים דומים. עכשיו, איך הרמב״ם מסתפק בשליח? אומר רב חיים, שהרמב״ם למעשה חולק על מונח דעת המתחייב, כך הוא כותב בהלכות אישות פרק ג' אלא צריך מושג אחר, דעת בעל השטר. למעשה הרמב״ן ובית מדרשו, זה נמצא גם בעוד מקומות, לא, לא היה לי זמן להאריך, גם בספר על קידושין לא הביאו את כל מה שאמרתי, יש דעת המתחייב, זה דעת הרמב״ן ובית מדרשו. דעת הרמב״ם, יש מונח אחר. מה זה המונח הזה? המונח הזה הוא נקרא בעל השטר. עכשיו חשוב לי להתעכב על דעת הרמב"ן והרשב"א. באו כמה מגדולי האחרונים, ביניהם הרב גוסטמן, ואומרים זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שהאישה שותפה במעשה עקיחה? איך יכול להיות? הרי כי היא כך ולא שתיקח את עצמה. אם האישה צריכה להיות, היא צריכה זאת שהשטר ייכתב לשמה על, על פי דעתה, זה אומר שהאישה מייצרת את השטר. אם האישה מייצרת את השטר, זה הרי נוגד את הכי תיקח. ולכן הם הולכים בכל מיני דרכים אחרות, שאת האמת לא הבנתי את כולם. אני חושב שיש לחלק שני דברים. דעת האישה דומיננטית יותר מכל דבר אחר. יותר מדעת האיש. ולא סותר את הכי ייקח. כי ייקח עוסק בפעולה. אבל לא ביצירת החלות. לר, לר"ן האישה אין לה תפקיד, היא עציץ. הרב, הרב יובל יכול לחיות טוב עם הר"ן. אבל לדעת הרמב"ן והרשב"א בבית מדרשו, דעת האישה זה לא עציץ, כל הקלפים בידה. אי הדיבור שלה הוא פי אלף מהקשקוש של הרי את מקודשת לי. כי אתה צריך את ההסכמה שלה, קלפים בידה, צריך דעת האישה, אם כתוב וידע אדם את חווה אשתו, אנחנו צריכים את דעת האישה, דעתה של האישה, לא רק את דעת האיש. מחדשים לנו הרמב"ן והרשב"א, אכן את פעולת יצירת השטר, פעולה פיזית עושה הבעל, כי היא ולא שתיקח את עצמה, אבל את יצירת החלוט, שזה הדין שלה לשמה, אני חייב את דעתה והקושייה לא מתחילה בכלל של כל גדולי העולם האלה היא לא מתחילה בכלל כי באמת מי שיודע להקשיב היטב לאותה גמרא מדעתה אין בעל כור חלוק מי שיודע להקשיב לדעת הרמב״ם שחלק על הסוגיה בבבא בתרא מי שיודע להקשיב לתלמיד הרשב"א שהסביר את הסוגיה בבבא בתרא בצורה אחרת שאפשר לדון לא היה לי זמן מספיק לדון במושג הפקינו כי זה נושא שעומד בפני עצמו ברור לי שדעת האישה זה נושא מאוד מאוד מרכזי. אני תכננתי בדף שנתתי לכם, דיברתי על משמעות הקניין, דיברתי על מקור הדין, דיברתי על דעת האישה בקידושין, ורציתי לעסוק בסוגיות באמצע. וישבתי בלילה והכנתי, וכתבתי את סוגיית שווה כסף לפני דעת האישה, ואחרי זה אמרתי אם אני אעשה את זה ספק אם אני אגיע לדעת האישה. ודעת האישה היה חשוב לי בשביל להשלים את הנקודה העמוקה של הקניין של הזיקה העמוקה בין שניהם ולא יכולה להיות זיקה בלי דעת וברור שהיסוד הוא קניין. רציתי לעסוק בשאלת השווה כסף ונגיד רק במה רציתי להתעסק בסוגיה באמת ואני מניח שלמדתם את מחלוקת הת"ז ועשמה בסימן קצ"י בחושן משפט האם כסף זה כסף שווי או כסף קניין והת"ז טוען שבקידושי אישה זה כסף קניין מזה הוא מוכיח על הכל והשאלה מה קורה באמת הוא מקשה על הכסף שווי בתוך הדבר הזה. אבנה מילואים סובר כדעת עצמה ויש לנו דעות ביניים ביניהם רב חיים מויזר ועוד כמה גדולים שאפשר להוכיח שהם סברו חלוקה ביניהם. לעניות דעתי זו דעת הרמב״ם שיש הבדל בלשון בין הלשון שלו בהלכות מכירה שהוא מדבר על דמים לבין הלשון שלו בהלכות קידושין שהוא מדבר על קידושין ואכן יש שיטות שמחלקות ואומרים שבקידושין זה אקט הקניין ואין בו באמת את עולם השוויות וזה יכול להיות שווה. בשורש העניין אין לי ספק שהקניין בשורשו הוא אותו קניין. בראשונים יש מקום לדון בתוך כל הדברים האלה. לסיכום עסקנו במשמעות של הקניין הפיוטי עסקנו במשמעות שמי שלא רוצה לעשות קניין כקניין הוא בשוק הוא פשוט אדם פרימיטיבי שלא למד את עולם הקניינים ולא מבין שקניין זה הקשר הכי עמוק שיש בעולם. ברור שהקניין לא יכול להיות שוויוני כי אז זה פינג פונג, אבל כשאני מדבר על אי שוויוני זה לא שאחד יותר מהשני. זה כל אחד בתפקיד שלו. ואם מישהו רוצה לדבר על יותר, דעת האישה היא העיקר. ולכן אני אגיד לכם משהו, בעולם של היום, בכל החופות, היום הנשים רוצות יותר ויותר ויותר ויותר. כי הם לא למדו בעומק את התהליך של הקידושין. אם היו לומדים בעומק, היו מבינים שדווקא הדממה של הקלפים שבידי האישה הם עוצמה הרבה יותר גבוהה מאשר כל מיני עצמות ש... שמנסים לתת, כי אני חושב שזה לא באמת פותר את הבעיה. אמנם האדמו"ר הזקן בליקוטי תורה, סליחה, בתורה אור, אומר, נדמה לי בפרשת ויגש, אם אני זוכר טוב, אומר ש... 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 אומר כרב הנה ידוע, כעת בגלות המלכות מקבלת האור על ידי זעש, שהוא מקבל בעצמו מאימא, כמו שכתוב בהתרא שיתרא אלוהימו. הוא משפיע אחר כך על המלכות. לעתיד נאמר אשת חי עטרת בעלה, שתהיה המלכות עטרת בעלה שתתעלה יותר למעלה ימינו, כי נאות סופן בתחילתן. זהו התאם למה שאמרו חז"ל. עתידים צדיקים שמרו לפניי קדוש, ולכן, אתה בזמן הזה נאמר, משמח חתן וכלה, שהכלה היא המלכות מקבלת האור, היא פסיבית. לעתיד, אחרי שכבר תתעלה אז נאמר משמח חתן עם הכלה, שעל ידי הכלה הוא משמח את החתן מפני שיש את חי, יתרת בעלה. וזה שכתוב, מהרה יישמע כל כלה, כי אתה בגלות נאמר, נעלמתי דומייה, שמבחינת שתיקה הוא כאילם לא יפתח פיו. ולכן החתן הוא אומר, הרי את מקודשת לי. והכלה שותקת. לעתיד כשתתעלה מעלה אז תהיה גם כן משפט ונקראת כל כלה. אני בטוח במהלך שהוא נכון, אבל ברור לי שהאישה לא תגיד הרי אתה מקודש שלי, כפי שהוא רוצה להגיד למעשה, האדמו"ר הזכר, אני חושב שהוא לא צודק, כי תפקיד האיש שונה מתפקיד האישה, ותפקיד האישה הוא כתפקיד קודשא בריך ובמתן תורה שהיא נקנית איתו, וכל העניין זה הסכמה של דעת. וזה כל יסוד שיטת הרמב״ם ושער ושע, ראשונים.